שלום, יש לי את הכבוד לראיין היום את סגן מנהל סניף איחוד הצלה בחוף הכרמל, צ'ארלס הורוביץ, תושב חוף הכרמל, ולעמוד קצת על מעט מפועלו הרב של המתנדב המדהים הזה, שתורם כל כך הרבה לקהילת חוף הכרמל, ובעיקר באיחוד הצלה. צ'ארלס, לפני שנצלול פנימה לעומק יותר, אולי תוכל לספר לנו מעט על הארגון הזה שנקרא איחוד הצלה. טוב, איחוד הצלה זה ארגון שמספק שירותי רפואת חירום בחינם. הרעיון זה להגיע למטופלים ולהעניק להם טיפול לפני שהאמבולנס מגיע. כיום יש בסביבות 6,500 מתנדבים, שזה חובשים, פרמדיקים ורופאים, והארגון מחולק לסניפים, שכל סניף מעניק את השירותים למתנדבים שלו. ספציפי סניף חוף הכרמל הוא בין 10, נראה לי 11, ויש לנו 45 כוננים. כדי להתנדב בארגון, או שאתה כבר רופא או אחות או פרמדיק, אבל רוב המתנדבים שלנו עושים קורס של כ-200 שעות, קורס חופשיים, אחרי זה עושים סטאז' של 70 מקרים, ואז מקבלים תיק חובש, שיש בו כל הציוד שיש באמבולנס לבן רגיל, חוץ ממיטה. מה שיפה בקורס הזה, זה שאתה לוקח אנשים, שרוב האנשים אין להם שום רקע ברפואה או במדע, ובסיום הקורס, מה שמאוד הפתיע אותי, זה שאם אתה חס וחלילה במצב שאתה צריך רפואה חירום דחוף, עדיף שיהיה אחד מהכוננים שלנו מאשר רופא, לא רופא מיון, אבל כמעט כל רופא אחרת, כי אנחנו לומדים דברים מאוד ספציפיים למצבים כאלה. איך אנחנו מקבלים, איך אנחנו יוצאים לקריאות? יש כמה דרכים. קודם כל, יש לנו מכשיר קשר מסוג רגר שמקפיץ אותנו. יש לנו גם אפליקציות בטלפון, וגם אפשר להתקשר אלינו בטלפון, או מהמוקד, או למשל, אני גר במושב עופר, רוב האנשים פה יודעים שאני חובש, אז שצריכים אותי הם פשוט מתקשרים אליי. מה המספר של איחוד הצלה, אם כבר הזכרת את ההתקשרות? 1221, בלי כוכבית. יפה. מה המשמעות של להיות חובש ביישוב כפרי קטן? זה די מורכב. אתה מטפל באנשים שאתה רואה אותם יום יום, ואנשים שאתה מכיר 30, 40 שנה. אתה נכנס לבתים שלהם, לפעמים במצבים לא פשוטים, חוץ מהקטע הרפואי, אבל יש גם מקרים של אלימות במשפחה, סמים, ואתה רואה גם אנשים שהם הכי חלשים, ולפעמים ביום הכי גרוע של החיים שלהם. אז אתה צריך להיות מאוד רגיש, ולהיות מאוד דיסקרטי, כי אם אתה לא דיסקרטי, אז פשוט לא יקפיצו אותך.
יתרון גדול, לפי דעתי, זה שמישהו נגיד עם כאבים בחזה, מזמין אמבולנס, ואני מגיע והם מכירים אותי, אז זה עושה להם טוב, הם ממש בלחץ ואני נכנס עם הווסט, והם ככה מכירים אותי, ובמבחינת פיזיולוגית, אתה יכול למדוד את כאילו לחץ דם שלהם שאני מגיע, ואחרי 5 דקות, והרבה פעמים זה ממש ירד. אז זה, כאילו, אני חושב שזה ממש יתרון שאני נמצא פה, והפידבק שאני מקבל מאנשי המושב זה מאוד חיובי. כלומר, הזכרת את הנושא של היכרות אישית, מה לגבי זמינות? זמינות שלי, כן. אני אישית אני עובד מהבית, אז אני כאילו נמצא רוב הזמן, אבל גם אני בכוונה משאיר את הטלפון דלוק בלילה, וקורה נגיד פעמיים שלוש בשנה שמישהו מהמושב מתקשר אליי ב3 בבוקר עם איזשהו בעיה ואני יוצא. יש לנו עוד 3 כוננים בעופר ועוד אחד ממד"א, אז בדרך כלל יש מישהו פה. מה לגבי המרחב של חוף הכרמל? האם אתה יוצא גם למקומות שהם רחוקים מעופר? אני הכי מועיל בתוך עופר, כי הרבה מהדברים האלה זה להגיע לפני האמבולנס ולהתחיל לתת טיפול, אז עד שאני יורד למטה לכביש 4, זה כבר עד שאני מתלבש, מוצאים את המפתחות, יוצא לאוטו, זה לוקח לי בסביבות 8 דקות להגיע למטה. אז אם יש תאונות דרכים, אז אני כאילו בטוח ככה יוצא, או אני יוצא לפעמים לצרופה, וגם בגלל שאני סגן ראש הסניף, אז אני יוצא גם לקריאות שבדרך כלל לא הייתי יוצא, כי א', להראות נוכחות בשטח שהכוננים רואים אותי, וגם ככה לראות שהם מסתדרים. אנחנו שמים דגש מאוד חזק על לתמוך בכוננים שלנו. זה יפה. אתה יודע, אני נוסעת המון על כביש 6, כן, ולצערי אני רואה גם תאונות, ואיחוד הצלה נמצאים שם בכמה שניות. איך זה כן. קורה דבר כזה? כי המכשיר קשר שלנו, יש לו גם GPS שמשדר למוקד בירושלים, והוא יודע איפה אנחנו נמצאים. יש גם בסלולרי אפליקציה, אז בין שני הדברים האלה הם רואים ככה מיד מי קרוב ומקפיץ אותם. כלומר שהחובשים של איחוד הצלה בעצם נושאים איתם את הציוד כל יום, כל היום, לכל מקום שהם בעצם נוסעים אליו. כן, לא, הציוד שלי באוטו, יש לנו שני מכוניות, ואני ככה דואג לזה שאם אשתי רוצה לקחת את האוטו שהציוד שלי נמצאת בו, אז אני מעביר אותו לאוטו השני, שתמיד יש לי גישה. יפה. צ'ארלס, אתה זוכר את המקרה הראשון שיצאת אליו? כן, אני קצת רקע, אני עשיתי את הקורס הראשון בחוף הכרמל ב-2014 נראה לי, ולא היה כל התשתית כאילו שיש עכשיו, ואז כאילו הייתי צריך לעשות 100 קריאות לקבל את התיק הגדול, ולא היה אמבולנס פה. בקיצר, סידרו לי משמרת בבת ים, אז הגעתי לשם והייתי על הקטנוע, נסעתי ככה מאחורה, והקריאה הראשונה היה
לחוף הים בבת ים, צביעה, וירדנו לשם, וראינו מישהו רחוק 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 בים, ואנשים אומרים, תצאו, תצילו אותו, תצילו אותו. עכשיו, זה לא התפקיד שלנו, אנחנו לא נכנסים למים, זה רק למצילים, כי זה מסוכן למי שלא מציל להיכנס לים ולנסות להציל מישהו, כי ברגע שאתה מתקרב אז הם קופצים עליך. אז אחרי זה 5 דקות הגיע מישהו עם המצוף של Hello Kitty, ויצא לשם, ואז הוא חוזר, ואנחנו רואים גם סירה מגיעה של המשטרה, מה מסתבר שזה סתם מישהו שיצא לשחות כאילו בלב הים, ומישהו ראה אותו והקפיץ את כל הגזרה. עכשיו זה גם מראה האופי של הקריאות שלנו, זאת אומרת חלק מהם אתה יוצא לקריאה, כאילו זה לא נשמע סקסי, אתה יוצא לקריאה ואתה לא מצליח למצוא את נגיד תאונת דרכים, או יש כאלה שאמבולנס כבר הגיע ואין לך מה לעשות, או כאלה שנגיד הם נוסעים משהו, הם לא מרגישים טוב, עוצרים בצד ואז הם ממשיכים. אז פחות מ0.5%, אבל מ50%, אבל אחוז לא קטן, זה קריאות שאין לך מה לעשות, אבל אתה לא יודע מראש, ואתה גם לא יודע לפי התיאור של הקריאה מה זה יכול להיות. למשל, כאילו מצד אחד לפני 2 בערך קיבלתי קריאה על מישהו שהיה שיכור או משהו כזה, הגעתי לשם, מסתבר שזה מישהו שיצא לבלות, לקח סמים ואלכוהול, הגעתי לשם והוא היה כחול, כאילו, הוא לא נשם, לא היה לו דופק, כי בסוף הוא נפטר, אבל זה כאילו יצא בתור משהו כאילו לא נשמע רציני. מצד שני, יצאתי לקריאה שיצא על מינון יתר, זה היה באיזשהו קיבוץ, ואני נכנס לחדר ואני רואה בן אדם די זקן ושני נשים כך מבוגרות, יושבים שם ואני שואל אותם איפה החולה, אז הם מצביעים על האדון המבוגר, אמרתי אוקיי, הוא נראה לי בסדר, והם מצביעים על זה של הכדורים, כאילו שאתה צריך לקחת כל יום, והם אומרים, אנחנו חושבים שהוא לקח פעמיים של היום, כאילו והכדורים היו משהו לחץ דם, משהו לקולסטרול, כאילו זה לא משהו קטלני, כאילו בסדר, לקח פעמיים, אז לא קרה כלום. אז זה אחד מהדברים שאתה יוצא, כאילו אתה כך יוצא לבד, אתה מגיע לאיזשהו בית, אתה פותח את הדלת ואין לך מושג מה מחכה לך שם, כאילו זה יכול להיות שהרצפה יהיה מכוסה בדם, יכול להיות מישהו באמצע התקף לב, שזה גם קרה לי, שאני מגיע ואשתו קיבלה אותי בדלת, והיא אומרת, הנה, הוא פה על הרצפה. והתחלתי ככה מיד לעשות אחיה, וזה יצא בתור שינוי מצב הקרוב. שינוי בהכרה. אז אתה צריך להיות מוכן להדברים בלתי צפויים, שזה כאילו יש בתחום הזה של רפואת חירום שמקפיצים אותך מהבית, כמו בייחוד, זה יכול להיות מאוד בעייתי מבחינת בריאות הנפש, כי אתה לא במסגרת של, נגיד, אני גם מתנדב במיון, כאילו ברמב"ם, אז הוא נכנס, מחליף בגדים,
עושה משמרת, רואה מה שאני רואה, מסיים, מחליף בגדים וחוזר הביתה. פה, למשל לפני כמה חודשים, בארוחת ערב היה לנו זוג שבאו, קצת לפני שישבנו לאכול קיבלתי קריאה על אחיה, ירדתי למטה, מסתבר שזה מישהי שכבר היא נפטרה, הייתה כאילו חולה סופנית. חיכינו עם המשפחה עד שהגיע אמבולנס וזה, ואז כאילו, אתה ככה מוריד את הווסט, מחזיר את התיק, וחוזר הביתה. ויש מין, לא יודע, זה מצב קצת מוזר כזה, כאילו לפעמים, אבל כאילו צריך להתמודד עם זה, ויש לזה גם, בארגון יש מה שנקרא חוסן, שזה גוף בתוך האיחוד שעוזר גם לכוננים וגם לעוברי אורח או פצועים בעצמם להתמודד עם הדברים מסוג זה. ואנחנו האם, גם מאוד דואגים, למשל היה לפני שבוע היה תאונה קטלנית ואחד מהכוננים שלנו יצא לשם, מסתבר שהוא הכיר את הבן אדם שנהרג. אני התקשרתי אליו אחר כך, טלי הסגנית השנייה התקשרו אליו גם מחוסן, אז אנחנו ככה מנסים לדאוג לכוננים שלנו מבחינת בריאות הנפש גם. יפה. צ'ארלס, אתה זוכר לספר אולי איזשהו מקרה, באמת, אם אתה מדבר כבר על חוסן, שהיה מקרה קשה, הצלחת אולי לעזור במשהו, אבל באמת החוסן היה חשוב אחר כך? המקרים מקרים שאני מצליח, אז זה לא קשה, כאילו בכלל. המקרים שהתוצאה היא לא כל כך טובה, זה מה שמטריד לפעמים. כאילו אני אישית, טפו טפו טפו, זה לא כל כך מפריע לי, אבל אחד מהקריאות הראשונות שקיבלתי אחרי שקיבלתי את התיק, היה, הקפיץ אותי לטירת הכרמל, הייתי בדרך לחיפה, ואז היה לנו כאילו מכשיר מירס מאוד פרימיטיבי, ולא הבנתי, כאילו בקושי שמעתי, לא הבנתי מה הקריאה או איפה בדיוק המקום, אז הגעתי ככה לרחוב, אני רואה אנשים עומדים מסביב, אני ככה עוצר את האוטו, מתקרב, וזה מישהו שירו בו, כאילו הכניסו לו 4 כדורים פה, הוא שכב על המדרכה עם דם, טיפלתי בו כמה שאפשר, אין כל כך מה לעשות במקרים כאלה, הגיע אמבולנס שלקח אותו, הוא דווקא שרד, שמעתי אחר כך, נכנסתי לאוטו, נסעתי איזה 100 מטר, והידיים שלי התחילו ככה לרעוד, וזה לקח לי איזה 5 דקות עד שיכולתי להמשיך לנסוע. עכשיו זה כבר לא קורה לי, כי זה היה כאילו שהייתי יחסית חדש, והם כאילו אפילו אז מישהו התקשר אליי מירושלים ושאל אותי איך אני, אבל זהו, אתה כאילו כמו שאמרתי, אתה רואה דברים לא פשוטים, ואנחנו בתור הנהלת הסניף מנסים להתקשר ולראות מה קורה עם כאילו בן אדם, אבל היו מקרים, למשל היה תאונה, אני לא אכנס לפרטים, אבל בצומת פרדיס, והחובשת שהגיעה לשם ראשון היא התפטרה כאילו אחרי זה בגלל מה שהיא ראתה. אבל כאילו מצד שני, שאתה מצליח, למשל, שוב, אני לא אכנס לפרטים, אבל היה למשל מקרה אחד במושב, שטיפלתי כאילו לבד מההתחלה עד שהגיע אמבולנס אחרי כאילו רבע שעה, ואני הצלתי
החיים של החולה, שזה כמובן כך עושה לך טוב, אבל הם מדברים הרבה על הצלת חיים, הצלת חיים, זה לא קורה הרבה, אבל מה שכן קורה הרבה זה שאתה מגיע למישהו במצוקה, גם נפשית וגם פיזית, ואתה יכול להקל עליו ולעשות את החוויה פחות נורא, ולייצב אותו, ולעזור לו עד שמגיע האמבולנס. צ'ארלס, הזכרת את זה שאתה מתנדב גם במיון, האם זה במסגרת איחוד הצלה גם כן? כן, איחוד, יש לנו גם קטע של לשרת את הקהילה, ואחת מהדוגמאות האלה זה התנדבות במיון. בסניף שלנו יש לנו מתנדבים ברמב"ם, בכרמל ובהלל יפה. אני עושה 5-6 שעות פעם בשבוע, ואני רוצה להגיד לך שזה ממש טוב לאגו שלך, כי הצוות ממש מבסוטים לראות אותי, שזה מאוד נחמד, אבל זה, אם תסלחו לי, זה תעודת עוני למערכת הבריאות, שהצוות כל כך מבסוט לראות אותי, והחולים גם, כי הצוות יש להם עבודה מעל ומעבר, אין להם זמן כל כך להיות עם החולה, אני לא בלחץ זמן, אני כך עושה את העבודה שמבקשים ממני, אבל אני יכול לעמוד, לקשקש איתם קצת, להראות להם שיש מישהו שמתייחס עליהם קצת כאילו יותר זמן. שוב, זה לא ביקורת על הצוות, כי פשוט אין להם זמן. וגם, כאילו, בגלל שאני, מטבע הדברים, רוב האנשים שמגיעים למיון הם מבוגרים, ואני כאילו יותר קרוב לגיל שלהם. אז אני חושב שקצת יותר קל להם, ואנחנו מתפקדים, נגיד אני חצי אח בתפקיד שלי, אני כאילו אני עוזר, כאילו הייתי לפני יומיים, עזרתי להחליף חיתולים, החלפתי סדינים, וכאילו למעלה אני גם כאילו פותח וריד, מתחיל אינפוזיה, לוקח דמים, עוזר להכניס זונדה, קתטר, דברים מסוג זה, וזה גם מאוד מעניין, וזה גם בתור חובש, אתה רואה, אתה נחשף ל-50-60 חולים כאילו משמרת אחת, והרבה מלהיות חובש טוב זה ללמד את העיניים שלך. אתה רואה חולה שנראה כך וכך, אתה ככה מדבר איתו קצת, בודק דופק, בלי להוציא אף מכשיר מהתיק, והרבה פעמים רק מזה אתה פחות או יותר מבין מה יש לו. והמשמרות שאני עושה במיון ממש עוזר בקטע הזה, כי לפעמים אני צוחק ואני אומר לאשתי, זה כמו צפרות, כאילו שהם כך מבסוטים שהם רואים ציפור, כאילו פעם ראשונה, ואני מבסוט שאני רואה פעם ראשונה כאילו מישהו עם מחלה כזאת, או מישהו פצוע ככה, זה אותו סוג של חוויה. ווין ווין. כן. צ'ארלס, איך בעצם מתבצעת ההתמקצעות של החובשים אחרי שהם עברו את הקורס, עברו את הסטאז'? האם יש איזה משהו שעושים עם החובשים להתמקצעות? קודם כל לארגון יש השתלמות כאילו פעם בשנה בערך, ואצלנו בסניף אנחנו מקפידים פעם בחודש לעשות מפגש, שזה גם מקצועי, בדרך כלל זה הפרמדיק בא ומדבר איתנו על איזה נושא, נגיד סכרת, טראומה, דברים מסוג זה, ואנחנו אוכלים פיצה על האש. זה טוב מבחינת מקצועית, וגם טוב כי כמו שאמרתי, שאתה רואה, כאילו אתה רואה דברים לא פשוטים, וזה לא תמיד דברים שאתה יכול לדבר עם
המשפחה. זה קצת מזכיר לי, כי זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה קצת מזכיר לי חיילים במלחמה. כאילו, מי שלא היה שם לא כל כך יכול להבין מה עברת. ופה כאילו אנחנו יכולים לדבר אחד עם השני, אה, ואני חושב שזה מאוד חשוב, וזה גם מראה, שוב עם הכובע של הסגן ראש הסניף, שמראה לכהנים שלנו שהם לא לבד, כאילו שאנחנו תומכים גם אחד בשני. מעניין. צ'ארלס, לפני שנסיים, לי עשית מאוד חשק להיות במשפחה של איחוד הצלה. מה צריך לעשות כדי להיכנס למקום הזה המקסים? יש קורסים, יש קורס חופשי, עכשיו אנחנו באמצע קורס אחד, אז אפשר באתר להירשם. אצלנו באזור לא יהיה קורס בטח עוד שנה, שנה וחצי, אבל אפשר גם לעשות באזור, בחיפה, בחדרה, ביוקנעם, whatever, ואז להצטרף לסניף שלנו. אני רוצה להודות לך, באמת שיחה מעניינת ומרתקת, ופתחת צוהר רחב מאוד להבנת הארגון, ולהכיר אותך יותר לעומק, אז באמת תודה רבה צ'ארלס ויישר כוח.